בימים אלו מגיעה מלאכת הרכבת הממשלה של הכנסת ה-21 לישורת האחרונה שלה. בקרן רש"י עמלים כבר זמן רב על תוכנית הקפיצה החברתית ועל קידומה מול הסיעות בכנסת המתהווה. כדי להבין יותר מהי התוכנית וכיצד היא אמורה להילחם באי השוויון בהזדמנויות ובמיצוי הפוטנציאל בהקשר של מרכז מול פריפריה, נמצאת איתנו מיכל כהן, מנכ"לית הקרן, שלום לך. שלום רב. אז בואי ספרי קצת על התוכנית הזאת, המהלך שמובילה הקרן. אז כפי שאמרתי, מתהווה כרגע ממשלה, ואנחנו אחרי הבחירות, והיו הרבה הצהרות, אם כי לא הרבה הצהרות חברתיות, אבל לפחות בתהליך שמה שאנחנו מובילים, ביקשנו מראשי המפלגות לשים את נושא הפריפריה במרכז העניינים. מה זה אומר? זה בדיוק הסיפור שאנחנו חושבים שהקפיצה החברתית מדברת בגדול על לתת הזדמנות שווה לילדים בפריפריה מול המרכז. זאת אומרת, היום ילד שנולד באופקים וילד שנולד בתל אביב לא מקבלים את אותה הזדמנות. אין נגישות למשאבים, גם כי המשאבים מחולקים שווה, כך שמי שיש לו הרבה מקבל יותר הרבה, ומי שיש לו מעט לא מקבל בכלל, ולא צריך להיות רק מתחת לקו העוני. אנחנו יודעים אפילו שילדים בפריפריה, אפילו שמצבם הכלכלי לא עד כדי כך רעוע, מקבלים פחות הזדמנות עם אותם ילדים שיהיו במרכז. כשאנחנו פונים לממשלה, אנחנו אומרים, הפריפריה בחרה בכם, תבחרו בחזרה לתת להם את מה שמגיע להם. הסיפור הגדול של התוכנית הזאת, זה לא משהו חדש. כולם מדברים יפה על צמצום פערים, ובפועל, ואני אגיד גם שהממשלה מקצה משאבים, זה לא שהיא לא מקצה משאבים. אני באתי ממשרד החינוך, הקצינו משאבים לפריפריה, אבל אין תוכנית כוללת. צריך להתחיל במקום ששם נפתחים הפערים, הגיל הרך. מגיל לידה ועד 3. מדינת ישראל לא לקחה אחריות. גיל לידה ועד 3, אין שום מסגרת. הלידה עד 3 זה הגיל שבו נפתח הפער. מה אתם מציעים בהקשר הזה? אנחנו מציעים שהמדינה תיקח אחריות מלאה על כלל הילדים, בפריפריה ובמרכז. היום המעונות נותנים מענה ל-24-25% מהילדים. ומה עם כל השאר? ומה עם כל השאר? אז כל אחד, מי שיש בחיצו פרוטה, יש לו פתרון, מי שאין לו, אין לו פתרון. בואי תגידי לי, איך מגיבים נציגי המפלגות והח"כים החדשים ליוזמה הזאת? אני אגיד שלפני הבחירות כולם אמרו, ואני גם חושבת שכולם מאמינים שצריך למצוא גם לגיל הרך וגם בנושא של המשאבים מענה. ובתכלס, זה הזמן להשפיע. זה הזמן שהאזרחים יחתמו על העצומה. אנחנו הוצאנו עצומה לא לעומת הממשלה, אנחנו רוצים לעזור לממשלה לקחת על זה אחריות. את בעבר היית מנכ"לית משרד החינוך, בואי תגידי, כשאת מסתכלת על המצב היום לעומת מה שהיה פעם, אז איך אפשר לשנות כרגע? זה צריך להיות היעד, אבל זה לא יכול להיות רק של מערכת החינוך. אז מה עושים? ילד שנולד להורים ללא אמצעים, למעשה אין לו סיפוי שווה לעומת ילד שכן, מה את חושבת שהממשלה צריכה לעשות? היא צריכה לעשות המון דברים, אבל נתחיל בזה שהיא תגדיר את זה כיעד לאומי. זה אומר שהיא תבנה תוכנית עבודה לכלל המשרדים, ותקים ועדת שרים, בדיוק כמו שיש מועצה לביטחון לאומי, שיהיה מועצה לביטחון חברתי. מועצה, ועדת שרים, whatever. זה אחד. שתיים, שהיא תתחיל בגיל הרך, כי שם נפתח הפער. מה הציפייה שלכם מהקמפיין? הציפייה שלנו שחברי הכנסת וראשי המפלגות ישימו את זה בהסכם הקואליציוני שלהם. זה אחד. שתיים, שמישהו אחד ירים, אם צריך לבחור מכל הדברים במה להרים, שירימו את הגיל הרך. ושירימו את הסיפור של חלוקה הוגנת יותר של המשאבים בין פריפריה למרכז. זה לא הכל הדומם, אנחנו חייבים להיות פה גם לכאלה שנלחמים על ההישרדות שלהם, ואין להם זמן לעשות את המלחמות. זה התפקיד שלנו. ואנחנו שם בדיוק בשביל זה. תודה רבה. תודה. אני מאחלת הרבה בהצלחה לכולנו, לכל אזרחי ישראל, מהמרכז ועד הפריפריה. לגמרי. תודה רבה. תודה לך.